עם צדקה תציל ממוות. תתה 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 תתה, אין כמוך בעולם. תגיד לי, יש עוד מניינים בשעות כאלה? בטח, עכשיו מתחילים המניינים. באמת? כן. אין כמוך בעולם. תתה תתה תתה. תגיד לי, למה הפנים שלך על הפנים? מה הבעיה? אשתי היא לא בקטע, היא לא בעניין, אתה יודע. איזה קטע? של התשובה. יהיה בסדר כן. בעזרת השם, אל תדאג. מודה, אני... מודה אני. תן לו כבר אחד רצוף! נמאס מהתודות המגומגמות שלך, מודה. אתה עושה פדיון. פדיון? מה? איך פודים? מה? פדיון, אתה עושה פדיון, אתה לא יודע מה זה פדיון. לא. אתה עושה גימטריה של העבירה שעשית, נגיד אתה עושה מזוימת את המוז, כן? אתה עושה גימטריה ומחשב את זה ותורם את זה. למי? תגיד למי, אני תורם. אתה יכול תורם למי, אתה יכול תורם לי, למשל אני עושה כסף משפחה. כמה? אה? כמה אני תורם, תגיד. אתה רוצה שאני חשב לך? כן, השם מברך אותך, באמת. אני חשב לך, אין בעיה. הנה, בדיוק יש לי אפליקציה מיוחדת לגימטריה. גיסי אמצי. אתה מחיס את המילה, יוצא לך תרומה. צום, יוד, זין, בתמוז, שווה 608 שקל. זהו? או דולר, או יורו. תלוי איזה רמת עידור, אתה מעוניין. אתה יודע מה? תיתן לי את הכי מהודר. הכי מהודר. אתה רוצה הכי מהודר? כן. שריך, אין בעיה. הכי מהודר, אז תלך על זה ככה, תעשה ככה, תקשיב טוב. כן. תעשה... כן, כן. כפרה על צום י"ז בתמוז שלא צמתי. איזה תיקון, איזה גלות. איזה עצבות. איזה עצבות. איזה בעסה. איזה בעסות. תף, תף, זה הידור, תף. אבל בעזרת השם לא אספור לפי התאריך הלועזי בעתיד. עם מחשימם. לא? ברוך השם שיש כפרת עוונות. תודה רבה לך השם. באמת תודה רבה לך השם. תודה מכל הלב. תודה רוב תודות. נעשה שווה? שווה? מי שמע אתה צריך לתרום את זה? מי שמע איזה השגחה פרטית? צאים את זה אם אתה מו 17, אם את זה אם 17, יצא לך 17,000. שקל. או דולר, או יורו, תלוי איזה רמת יעידור, אתה מעוניין. דברי איתו. אני רוצה שדוד שהכרתי שיחזור אליי. דוד השנון, המקסים, דוד שבקיא בכל המדורים בעיתון. דוד שיכל להסתכל 3 שעות על האח הגדול ולרחל על כולם. לדוד שידע להכין לי שרימפסים. לדוד שדרס אנשים בדרך להצלחה. זה דוד שהכרתי ואהבתי. לא דוד.